שאני אומרת, אבל זה אותו דבר מבחינתי. את אומרת, אבל בוא נסתכל על המהות של השאלה, את אומרת, איך יכול להיות מצב שאתה אומר משהו, בוא נגיד, דוגמה, את אומרת... זה מה שקורה בדרך כלל, אני אשאל לגבר, אני לא מזה, כאילו הוא לא מבין רמזים, בוא נה, תסיקי עם הרמזים, תגידי כל מה את רוצה לעשות, כאילו, אין רמזים אבים, אין רמזים קלים, אין רמזים, כאילו, רמזים לא עובדים פה. לא, פה אפשר את עצמך, זה לא קשור לגבר ואישה. אפשר להגיד גם הפוך, הוא יכול להגיד, אבל אמרתי לך הרבה פעמים בלי רמזים, את לא מבינה מה אמרתי לך בפירוש? זה לא באמת. לא משנה, לא משנה. תקשיב, בואי נסתכל על השכל שבדבר, בואי נסה להתבונן, אוקיי? בן אדם אומר משהו, והוא בטוח שהוא הבהיר את עצמו בצורה שאינה משתמעת לשתי פנים, הבן אדם השני לא מבין את זה, הרבה פעמים מבין הפוך. איך זה יכול להיות? איך זה יכול להיות באמת? מה התשובה? מה התשובה? אז אני אספר את התשובה. התשובה היא שהמוח של הבן אדם מספיק מוכשר או מספיק דפוק כדי להיות מסוגל כל דבר לפרש אותו באינסוף פירושים. לא כל ברמה העקרונית. המוח שלך מסוגל לדמיין לראות את הקיר הזה ולחשוב שזה פיל בעיקרון. והמוח שלך גם מסוגל לראות את הקיר הזה ולהגיד אין פה קיר. אוקיי, זה כאילו משהו... אני אומר לך מה המוח מסוגל, אני אומר לך מה המוח מסוגל. קודם כל, מה היכולות של המוח? לא קרה לבן אדם שהוא ראה איזה משהו והוא חשב שזה משהו אחד וזה ברר לו שזה משהו אחר? קרה, הוא התבלבל בין הדברים. אפילו, לא יודע, שמי הזעיר כשגורמים לבן אדם. כן, עכשיו עוד פעם, לא, קודם כל נסביר מבחינת המערכת הפעלה. מערכת הפעלה של המוח מאפשרת לו לקחת דבר אחד ולראות דבר אחר, או לקחת דבר ולא לראות את הדבר. עכשיו, מה זה נותן במובן החיובי? במובן החיובי זה נותן יצירתיות, חדשנות, התפתחות. כי אם לדוגמה, נגיד, אתה יושב בכלא, אתה לא תהיה מסוגל לראות את עצמך מחוץ לכלא, כי אתה, אין לך חשיבה הפוכה, אז אתה פשוט שם בכלא. אבל אם אתה בכלא ואתה מסוגל לדמיין את עצמך במשהו שהוא לא הגיוני להיות מחוץ לכלא, אז אולי אתה צריך מהכלא, נגיד. עכשיו, אבל מה שזה אומר שהמוח, עכשיו איפה פה גם החיסרון, איפה החיסרון? שלפעמים אתה יכול להיות שאתה מחוץ לכלא, אבל אתה בדיוק מדמיין שאתה בכלא. המוח יכול לשים אותך בכלא ולעזור לך לדמיין שאתה בחוץ, אבל מצד שני הוא גם יכול, שאתה יכול להיות בחוץ והוא ידמיין שאתה בתוך הכלא. זאת אומרת, המוח, הוא, יש לו את האפשרות לקחת מציאות ולראות משהו אחר. אוקיי, יש מציאות מסוימת, אבל המוח מסוגל לראות משהו אחר. עכשיו לפעמים זה לטובתך, לפעמים זה לרעתך. עכשיו, לפעמים, עכשיו, אז לפי מה בן אדם מפרש את הפירוש? אוקיי, נגיד שאת אומרת למישהו משפט. אז קודם כל, ברמת העיקרון, זה כמעט לא משנה מה תגידי, או איך תגידי, תמיד בן אדם יוכל לפרש שהתכוונת אפילו הפוך ממה שאמרת. לא רק שהוא יוכל להגיד לא הבנתי אותך, אלא הוא יוכל לעשות הפוך, ואם הוא יהיה מספיק רחם ומוכשר, הוא אפילו יוכל להוכיח לך שאת התכוונת הפוך למה שחשבת. את תגידי לו, תביא לי אוכל, והוא ייקח לך את האוכל, והוא יוכיח לך שבתוך שמה, תביא את ההתכוונת, תיקח. מי שמספיק מוכשר, יגיד לו, אם אתה באמת רצית שאני אקח, אז לא היית אומר, אז אתה התכוונת הפוך, ולכן אמרת לי, כדי שאני הפוך, איזה סיפור כלשהו. ובכלל, תביא את זה. לא, בכל מקרה, שאני אומר ככה, תסתכלי, מה שאני בעצם מנסה לומר, שמשפטים, קודם כל צריך להבין משפטים, או ערכים באופן כללי, אין להם פירושים אובייקטיביים מוחלטים. אין איזה דברים שיש להם פירוש אובייקטיבי מוחלט, שהוא נכון ואך ורק הוא נכון ואי אפשר לטעות. אין בעולם שום דבר שאם תסתכל עליו אתה יכול להיות בטוח מהו. כל דבר אתה יכול להסתכל מפה, משם, משם, מפה, ואיכשהו לראות אותו בזוויות שונות. עכשיו, אלא מה, אז איך הבן אדם מפרש בכל זאת דברים? אז למה כולנו מסכימים שלזה קוראים קיר? למה אנחנו מסכימים? אז זה עובד לפי כמה דברים. דבר ראשון, זה עובד לפי זיכרון. מה זה אומר זיכרון? אם בן אדם, כל פעם שהוא ראה את זה, אמרו לו זה קיר, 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 הוא אומר זה קיר. עכשיו, אם נגיד חלק היו באים מהג'ונגל, אומרים להם זה פיל, זה פיל, זה פיל, חלק זה קיר, אומרים זה פיל או קיר, בסדר? חלק נגיד, שנגיד בן אדם נגיד גדל, נגיד באיזה חברה מסוימת, ואמרו לו, אתה יודע, לספר הזה יש ערך קדוש, לספר הזה יש ערך קדוש, לספר הזה יש ערך קדוש. ועל אותו ספר בדיוק אמרו, הספר הזה הוא ספר גרוע, הספר הזה הוא ספר גרוע. עכשיו אותם שני אנשים יתקלו באותו ספר, הוא יזרוק אותו, הוא ירים אותו. את אותו ספר, זאת אומרת, את אותו התייחס... עכשיו, נגיד שאת אומרת למישהו, אני רוצה שיהיה ככה וככה,
עכשיו, את יודעת למה התכוונת באותו רגע. בסדר? או את חושבת שיודעת למה התכוונת. עכשיו, מה שקורה במוח של הבן אדם זה ככה. קודם כל, יש אוזני, אוזני רפם, יש שני דברים שלפיהם הוא מפרש את הדבר. אחד, לפי הזיכרון שלו, לפי מה הוא זוכר שהיה פירוש בפעם הקודמת, אבל שתיים, גם לפי הרצון שלו. לפי הרצון שלו. כי לפעמים נגיד בן אדם רוצה משהו מסוים, ואז הוא כל כך רוצה את הדבר, הוא כל כך רוצה שהמציאות תהיה מסוימת, שהוא לוקח את מה שאמרו לו, ומביא את הפירוש הפוך למה שאמרו לו, והוא מצליח לסדר את זה, שזה יתכוונו הפוך. עכשיו, בסופו של דבר, את נמצאת עם אנשים, הבן אדם נמצא בסביבת אנשים, שיש להם רצונות שונים והבנות שונות. עכשיו, אז מה שקורה שהוא גם צריך להבין את הדברים כפי מה שאת מבינה אותם, זאת אומרת, צריך להיות לו זיכרון דומה, כאילו שכשאת אומרת לו, אני רוצה לאכול, שהוא מבין זה אני רוצה לאכול ולא אני רוצה לשתות, לא יודע מה, אבל גם הוא צריך שיהיה לו את הרצון, את האינטרסים שדומים לאינטרסים שלך. זאת אומרת, אם נגיד אינטרס שלך, נגיד, נגיד שאת רוצה לנוח, נגיד, ומישהו אחר אינטרס לו שהוא רוצה, נגיד, להרעיש, אז גם אם את תגיד אני רוצה לישון, אז הוא איכשהו יפרש את זה שאת התכוונת לומר, או שאת מתכנת לישון בערב, או שאת כבר ישן, או שלא מפריע לך, או ש... איכשהו יסובבו את זה, למה? כי הרצון, הבן אדם בודק במה הוא ירגיש יותר רע. הוא אומר, אם אני אפרש את זה ככה, אני ארגיש ככה, אם אני אפרש ככה, אני ארגיש ככה, אז אני אפשר כבר לפרש ככה. אז בעצם... רגע, אבל המהות של התשובה, אבל יש פה כמה, התשובה מורכבת מכמה חלקים. אחד, ששום פירוש הוא לא מוחלט, שכאילו אין איזה פירוש מוחלט, שאתה אומר משהו, אין פירוש חד משמעי לדבר, תמיד אתה יכול לסובב את זה. ודבר שני, שגם הבן אדם מפרש את זה, גם לסמך ידע, ידע קודם, וגם לסמך אינטרסים. אוקיי, אז בעצם מי בעצם היותר השם הראשון, שלא הסביר במדויק מילה במילה מה הוא רוצה? לא, זה לא כל כך היה עוזר לו, זה לא כל כך היה עוזר לו. קודם כל, זה לא כל כך... הראשון אמר, לפי איך שהוא מסובב את הדברים. למה את מגדירה את זה כהשם? למה השם? לא, כי אם לדוגמה אתה מדבר על בן אדם, בן אדם לא מבין אותך, אתה אוטומטית חושב, טוב, אבל אני כביכול הסברתי את עצמי טוב, אבל הוא, יש בו איזשהו חיסרון שהוא לא מבין אותי. אבל מה האמת? יש איזשהו אינטליגנציה, ריכוז, עייפות, לא משנה מה. עכשיו, אם אתה... אבל בהיבט נוסף, בואי אני רק אגיד לך הפוך, לפעמים... יכול להיות בן אדם שאומר משהו, אבל הבן אדם השני מספיק מוכשר להבין שהוא התכוון למשהו אחר ממה שהוא אמר. מבינה מה אני אומר? נגיד שבן אדם בא נגיד לבית מרקחת לדוגמה, הוא אומר, אני רוצה תרופה כזאת וכזאת לזה וזה. אבל הרוקח מספיק מוכשר לדעת שהוא כנראה התכוון למשהו אחר, כי לא יכול להיות שהוא התכוון לזה, הוא התכוון למשהו אחר. עכשיו, אז הוא יכול להגיד, תראה איזה רוקח טיפה זה, מה, הוא לא מבין מה אמרתי לו? אבל הוא גם יכול להגיד, וואו, איזה רוקח מוכשר. אני אמרתי לו זה, והוא בכלל מבין שאני מתכוון למשהו אחר. זאת אומרת, זה שבן אדם לפעמים אתה אומר לו משהו והוא מבין משהו אחר, לפעמים זה גם יתרון. לפעמים אתה לא יודע לבטא את עצמך, ואתה אומר, הלוואי שהוא יבין למה התכוונתי גם בלי שנסביר את עצמי. או לפעמים לא נעים לך משהו, ואז אתה אומר משהו, ואתה בכלל מתכוון להיפך, ואתה אומר, אני אגיד את זה, אבל אני רוצה שהוא יבין שהתכוונתי להיפך. כאילו, זה לא רק חיסרון, כשאתה אומר משהו ומבינים הפוך או מבינים אחרת. לפעמים יש את המצבים שאתה רוצה שקשה לך לבטא את עצמך, או שאתה לא יודע לבטא את עצמך, או שאתה מבטא את עצמך לא נכון, והבן אדם השני מולה מספיק מוכשר לקחת את מה שאתה אומר ולעשות איזה שקלול, יש בזה גם חיזרון. ברור. שקלול אותך עוד יותר גרוע. גם זה נכון, אלא מה? שהיכולת הזאת של המוח לקחת מישהו שאומר משהו בטעות ולהבין למה הוא התכוון, לפעמים היא גם הפוכה. שמישהו אומר משהו והוא באמת התכוון לזה, אבל אתה הבנת אותו הפוך. למשהו אחר. אז קודם כל, אז קודם כל ברמה העקרונית, יש בזה יתרונות וחסרונות לזה שמישהו מבין אותך שונה ממה שהתכוונת. לפעמים זה טוב שהוא מבין אותך שונה, כי לפעמים את התבלבלת בניסוח שלך. אבל לפעמים, ולפעמים את לא מבטאת את עצמך נכון, לפעמים את לא מבטאת את כל מה שאת רוצה, לפעמים את אומרת משהו, אפילו את מדחיקה משהו, אבל הוא מבין דבר מתוך דבר, הוא מבין אולי שהתכוונת הפוך בכלל. יש אפשרות אבל לצמצום, כאילו? עכשיו, כן, עכשיו איך מצמצמים טעויות, איך מצמצמים טעויות? אז קודם כל על ידי שמסבירים יותר טוב. עכשיו, מי השם בזה? עכשיו, אין פה השם, שני הצדדים השם היא לצורך העניין, כי אין פה גם תשובה מוחלטת לשאלה למה הוא התכוון. עכשיו, אז דבר ראשון, מגדילים את כמות ההסבר, משתמשים במילים שיש להם כמה שפחות תרתי משמע, אוקיי? משתמשים במילים כמה שיותר מוגדרות ולא יחסיות, אוקיי?
ודבר נוסף, גם מוודאים מה הבן אדם השני הבין, וגם מנסים לבדוק שגם לא יהיה לו את האינטרס להבין אותך אחרת.